היום אנחנו מדברים על הפסקות נשימה בשעת השינה. איתנו נמצא סרג'יו גנדלמן, הוא מומחה לרפואת שיניים ומומחה לנחירות והפסקות נחירה בשינה באמצעות תת שינה. אז שלום סרג'יו. אהלן, מה שלומך? בסדר גמור, אני ישנה מצוין. מה עם נחירות, סרג'יו? למעשה כן, זה נתחיל בואו להסביר מה זה נחירות בעצם. בזמן השינה, טונוס השרירים אצל כולנו יורד, ישנה התרופפות של דפנות דרכי הנשימה, ואז ישנו רטט, ויברציות שנוצרות במעבר האוויר דרך דרכי נשימה מוצרים, וזה משמיע את אותו רעש שאנחנו מכנים נחירות, מאוד פשוט. הבעיה של הנחירות היא לא רק שזה מפריע לבני הזוג, וזה אולי בעיה, הייתי מסביר אותה אסתטית, אלא הבעיה היא שהיא יכולה להיות הסימן הראשון לתסמונת הפסקות נשימה בשינה, שהיא כבר מחלה עם ההשלכות הרפואיות שאנחנו נדבר עליהן בהמשך. אז בעצם אתה כבר נוגע, אם אני מבינה נכון, אתה כבר נוגע בעייתיות הבריאותית של נחירות. אז מה הבעיה בעצם? למה זה בעיה מעבר לבעיה? הנחירות יכול להיות סימפטום ראשון, אבל אם הוא רק סימפטום ואין הפסקות נשימה, אז אנחנו מדברים על בן אדם שישן בלילה, גורם לנחירות, אולי מפריע לבן הזוג, ולעצמו אולי ניתן לטפל ואולי כדאי לטפל. אבל זה יכול להיות סימן אחד, מתוך כמה סימנים אחרים שתכף אנחנו נדבר עליהם, לחסימה מלאה. ואז אנחנו מדברים על ירידה בריבוי חמצן בדם, ובו כעבור כ-10 שניות, 30 שניות, ישנו איזה מנגנון רפלקטורי שבו טונוס השרירים עולה, באופן לא מודע הבן אדם בעצם יכול להיות עשרות פעמים בשעה, בלילה, ללא חמצן, במשך 10 או 30 שניות, 20 שניות, ואז זה מאוד מאוד לא בריא לבריאות. הסימפטומים מלבד הנחירות הם יקיצות, מחנק, אנשים קמים הרבה מאוד פעמים, כמה פעמים בלילה לעשות פיפי, יכול להיות יובש, וכמובן יכולה להיות ישנוניות ועייפות במשך היום. הבעיה היא לא שזה רע גורם לעייפות ולתסכול ולדיכאון, אלא שזה מגביר, כמו שהתחלתי להגיד בהתחלה, את הסיכון למספר מחלות מלחץ דם גבוה, מחלות לב, שבץ מוחי, הוא יכול לגרום לירידה לתפקוד המיני, לירידה בזיכרון ולעלייה בתאונות הדרכים. זאת אומרת שמדובר פה בסימפטומים שממש יכולים לפגוע באיכות החיים וגם עד גרימת מוות בעצם. יכולים להגביר את הסיכון של אותה קבוצה של מחלות, ולכן אנחנו ממליצים מאוד אנשים שנוחרים ללכת להיבדק, לעשות בדיקת מעבדת שינה, לבדוק האם אכן אך ורק נוחרים, או שמא יש להם אותו תסמונת של תסמונת הפסקות נשימה חסימתית בשינה, ואם כן, אז עליהם חייבים להיות מטופלים, על מנת למנוע את אותן תופעות קשות רפואיות שיכולות לגרום להם לירידת לחץ דם וכו' וכו', ואף אחד מאיתנו לא רוצה להגיע לזה. כן, זאת אומרת שהתסמונת הזאת זה גם בעצם ממש הפסקה בנשימה למשך כמה זמן לערך? בין 10-20-30 שניות, ועד יש מנגנון אוטומטי שבו הדרכי נשימה נפתחים עקב עלייה של הטונוס השרירים, וזה חוזר חלילה, ובן אדם יכול להיות הרבה מאוד פעמים במשך הלילה ולא להיות מודעים לכך. לפעמים הבן או בת הזוג שומעים נחירות או שומעים איזה יקיצות, אבל מעבר לזה רוב האנשים לא מודעים לזה, 70-90% מהאנשים לא מודעים שיש להם הפסקות נשימה בשינה. אז איך מטפלים? איך מקובל לטפל? כן, אז יש בגדול, אנחנו מחלקים את הטיפולים לשלוש קבוצות. יש את הקבוצה הראשונה שמדובר על טיפולים התנהגותיים, שבהם אנחנו בעצם יודעים שאם יש ירידה במשקל, הימנעות משינה על הגב, ירידה בשימוש באלכוהול, בכדורי שינה ובעישון, אנחנו מקטינים את הסיכון, את הסיכוי לנחירות ואת הסיכון לאותן מחלות. יש את הקבוצה השנייה של טיפולים כירורגיים, שבעצם באים להוריד רקמה עודפת באזור אחרי חרך
והענבל, ויש שני סוגים של טיפולים שהם על ידי התקנים, אחד הוא אותו סיפאפ ידוע, שזה בעצם זו משאבה שהיא מושכת בכוח, בלחץ, אוויר לתוך דרכי הנשימה, הוא יעיל לך, לא הדבר הכי נוח. זה גדול ומורכב. זה מורכב, זה גדול, זה חשמלי, זה פסיכולוגי, לא מתקבל כל כך קל, וידוע שרוב האנשים שמציעים להם, אם הם לוקחים ומתחילים להשתמש, רובם לאורך זמן הם לא מתמידים בשימוש, ולעומת זאת יש את אותו סל בנטלי, שאותו, זה הטיפול שאני מדבר עליו בעיקר, שזה מכשיר שבנוי משני חלקים עשויים לפלסטיק, מאוד נוח לשימוש, זה מזכיר פלטה לאישור שיניים, חלק עליון ללסת עליונה, חלק תחתון ללסת תחתונה, בשניות מרכיבים אותם לפני שהולכים לישון, מסירים אותם בבוקר כשקמים בבוקר, נוח לשימוש, קל, ללא חשמל, מאוד קל להתרגל, ועושה את העבודה פשוט בצורה בלתי רגילה. דבר מכשיר מעולה, ופשוט אני חושב שכל בן אדם שיש לו מחירות, הפסקות נשימה, צריך לשקול את האפשרות לתת לידי הסדה. טוב, זה נשמע כמו פתרון אידיאלי, שנראה נוח יותר ופשוט יותר לשימוש. אז תודה רבה. מה שלא אמרתי, זה בעצם הדבר הכי חשוב שאנשים יבינו איך הדבר הזה עובד בעצם. קודם כל, איך זה נראה? נראה, המכשיר הוא נראה משהו כזה, למעשה יש כאן, יש שני חלקים, עשויים מחומר פלסטיק, כמו שאתם רואים. למעשה, המטרה היא לגרום לכך שדרכי הנשימה יישארו בצורה פתוחה, על ידי זה שמונע מהלסת התחתונה להגיע לעמדה יותר אחורית. והמכשיר הספציפי שאותו אני מחזיק הוא מכשיר מאוד ידידותי, שהוא גם אינו נועל את הלסתות, וכמו שאמרתי, יעיל, קל, נוח, מדהים. אוקיי, תודה רבה, ישרת אותנו מאוד, ושנה טובה לכולנו שתהיה. תודה רבה.